מה זה? וואו! שמע ישראל! אוקיי, מתחיל לרדת גשם. יש רוח. אנחנו בקיץ או שזה חורף? אני רואה שמש, אבל גם יורד גשם. אוי, אוי, המים עולים. אנחנו עכשיו בערך בדצמבר, 2045, וזאת סערת חורף אופיינית שתהיה לפחות פעם בשנה. כמו שאנחנו מכירים את ההוריקנים בעולם, גם בים התיכון יתחילו סערות שהן יהיו הרבה הרבה יותר חמורות, שפשוט יציפו חלקים מהעיר שלנו. מה, זה נראה רע. כמו איזה סרט אפוקליפסי, אבל הבעיה שסרט אפוקליפסי הזה עלול להיות החיים שלנו. זה אני והבן שלי, פלג. אני מת עליו. וכמו כל הורה, אני רק רוצה לדאוג שיהיו לו חיים טובים. ובגלל זה, מאז שהוא נולד, אני בחרדות. לאיזה עולם לעזאזל הבאנו אותו? ב-20 שנה הקרובות, ישראל צפויה להיות חמה יותר, יבשה יותר, צפופה יותר, ועם יותר אסונות טבע, אירועי מזג אוויר קיצוני, הצפות ושיטפונות. וזאת מבלי לדבר על התחזיות הפסימיות. אז איך ישראל מתכוננת לחיים שמשתנים לנו מול העיניים בגלל משבר האקלים? מה אמורים לעשות? מה עושים בפועל? והאם לא מאוחר מדי ועדיף פשוט לברוח? טוב, אני עכשיו בגבעת רם, ממש מאחוריי זה הגן של הבן שלי, ובצירוף מקרים גמור, נשבע לכם, לא תכננתי את זה מראש, 100 מטר מכאן נמצא המדען שאני הולך להיפגש איתו ולהבין ממנו איך נראית ואיך תיראה ישראל תחת משבר האקלים, ובתכלס, באיזה אזורים כדאי לי ולמשפחה שלי לגור, ומאיזה אזורים עדיף לנו להתרחק. כרגע אנחנו גרים בירושלים, אבל בוא נראה מה הוא יגיד. ברוך הבא אלינו למכון למדעי כדור הארץ. אופה. בירושלים. הקורונה זה כלום, לעומת מה שיכול לקרות בשינוי האקלים. אנחנו מצפים ליותר גלי חום, יותר ארוכים, אוקיי? יותר עוצמתיים, באזור הקיץ והאביב באזור שלנו, ולעומת זאת בחורף אנחנו מצפים לפחות גשם, אבל כשהגשם יורד בזמנים קצרים ובעוצמות גבוהות. בגדול, אפשר לחלק את ישראל לשלושה אזורים שכל אחד מהם יושפע אחרת משינויי האקלים. מישור החוף, השפלה והעמקים, הרי המרכז והצפון, והמדבריות שלנו, הנגב ומדבר יהודה. נתחיל מלדבר על גלי חום. הם יקו הכי חזק במישור החוף. השילוב של טמפרטורה גבוהה יותר יחד עם לחות גבוהה יותר, ייצרו באזורים האלה עומסי חום ארוכים יותר ועוצמתיים יותר שיהיו מסכני חיים. בני אדם, הרי איך אנחנו מתקררים? אנחנו מתקררים מזה שאנחנו מזיעים. אבל אם האוויר הוא מאוד מאוד לח, והטמפרטורה היא מאוד מאוד גבוהה, אנחנו כבר לא יכולים לקרר את עצמנו בסיטואציה. זה אומר שאם היום היה לנו סגר מקורונה, יכול להיות שיהיה לנו סגרים מגלי חום. גלי החום יקו גם בערי המרכז והצפון, אבל מראש המקומות האלה קרירים יותר, ועם הרבה פחות לחות מאזורי מישור החוף, השפלה והעמקים. אז כן, בערים יהיה פשוט הרבה יותר נסבל. יש מחקר מפורסם שבדק תחנות שונות בעולם, והראה שלמשל האקלים של ירושלים בממוצע הוא אקלים אולי הטוב ביותר בעולם. אז אולי אני בכל זאת גר במקום הנכון, אולי. במדבר יהודה והנגב יהיה חם אפילו יותר מאשר היום. ולמרות שבחלק מהיישובים המדבריים שגרת החיים כבר מאורגנת סביב אקלים חם, זה ממש לא בהכרח נכון לערים השונות בנגב, שבהן גרים למעשה רוב אנשי המדבר. טוב, סיימנו עם גלי החום, נעבור לגשם. אז אני מבין בגדול מהסיפור של גלי חום שעדיף לגור בערים. אבל מה לגבי אירועי גשם קיצוני? איך זה משפיע על ההחלטה של איפה לגור? כדי להבין, קפצתי למעבדה במכון לתפקודי מוח באיכילוב, שמחזיקה במכונת זמן שלוקחת אותנו למסע אל עבר העתיד האקלימי שלנו. אנחנו הולכים להעביר אותך לפורמט דיגיטלי, מה שיעשה את החוויה ב-VR לפי 2 ריאליסטית, כי זה ממש יהיה אתה. אבטר שלי יהיה יחף, כאילו. הוא יהיה עם גרביים. להיות בסופה עם גרביים. או, הנה, וואו, וואו. אני בנמל. ה-VR יש לו את היכולת באמת לגרום לך לחוש שזה קורה לך ושצריך לעשות משהו עכשיו.
ובעצם אנחנו יוצרים פה מעין חדר אקלים שמדמה את האקלים העתידי. וואנה, זה מיינדפאק. רגע, אתה אומר 2045 הולכים להיות הוריקנים ים תיכוניים, זה מה שאתה אומר לי? נכון, אנחנו נראה שערות הרבה הרבה יותר חזקות, זה תהיה סכנת חיים, זה נזק שאי אפשר בכלל לתאר אותו מבחינת הנזק הכלכלי. משבר האקלים מביא איתו אירועי גשם קצרים ועצימים מאוד. במישור החוף הולך לחטוף מזה הכי חזק. פה אזור הכי מיושב בישראל, שזה אומר מלא אספלט ובטון שדרכם הגשם לא יכול לחלחל לאדמה, וכשאין ניקוז נורמלי, זה אומר בעיה חמורה של הצפות. ועד אמצע המאה, אירועי הגשם הקיצוני צפויים לעלות ב-15% עד 20%. ולא, זה לא התרחיש הכי פסימי. גשם קיצוני כמובן שיכול להיות ויושפע גם אזורי הערים, אבל כשאנחנו באזור שהוא גבוה יחסית, אז כל הנושא של הצפות או שיטפונות הוא פחות משמעותי. אבל למרות אירועי הגשם הקיצוני, יגיעו גם בצורות. כלומר, תהיה ירידה משמעותית בכמות הגשם הכוללת ברחבי הארץ. היי, מה קורה? אהובה, מה העניינים? בסדר, בעבודה. הולך טוב? הולך סבבה. לא דברים קלים בדיוק לשמוע, אבל בא לך אולי בסופש לקפוץ לגולן, לראות קצת יישובים, מקומות, לגור בהם? מה? גולן? הם בגדול אמרו לי שעדיף לעבור לגור במקום כמה שיותר גבוה. טוב, אבל בוא נדבר על זה אולי בבית. אני חייבת לחזור לעבודה, וגם קצת גדול. טוב, סבבה, אז נדבר בערב בבית. ביי. התופעות האלה צפויות להיות. האם זה יקרה ב-2040 או יקרה 2022, זו שאלה אחרת, אוקיי? אבל אנחנו צופים בעשורים הקרובים שזה יקרה. משבר האקלים לוקח את כל האירועי מזג אוויר שהיו עד עכשיו, פשוט מרים אותם למעלה. אז הקיץ הזה שהיה הקיץ הכי חם בהיסטוריה, ב-2021, זה בעצם הקיץ הכי קריר של השנים הבאות. אוקיי, אז למדתי היום שכדי להימנע כמה שאפשר מהשיטפונות, ההצפות וגלי החום שמביא איתו משבר האקלים, כדאי לי לעבור לגור במקום גבוה. אבל עזבו שנייה את קרן, אלון ופלג. זה הרי לא סיפור של משפחה אחת, וגם לא של עיר אחת או שתיים. זה סיפור של כל המדינה. מה זה כל המדינה? סיפור של כל העולם. וצריך פה פתרון מערכתי. והאמת שתוך כדי שאני אומר את זה, אני נזכר בעוד משהו שאסף אמר לי. אנחנו נוטים להדחיק את הסכנות ולהתמודד רק עם הסכנה המיידית. אנחנו יודעים שככה פסיכולוגית בני אדם עובדים. ופוליטיקאים, אין להם את הפריבילגיה הזאת. הם צריכים, אין להם את האפשרות להדחיק. הפוליטיקאים, אני חייב לדבר איתם. מזל שהם נמצאים 13 דקות עליך מפה. בוא, תומר. הולכים לכנסת. איפה זה אבל? איפה אולם שילנסקי? אולי הם יודעים. יש מפגש, אפשר לקרוא לזה הקראה של דוח מבקר המדינה, על הערכות ישראל לשינוי האקלים, ובוא נשמע אם אנחנו ערוכים או לא. אני סבתי מהבטחות ומהצהרות ומהחלטות שלא מקיימים, ושמענו פה קודם לכן שישראל לא עומדת בהבטחות הלא שאפתניות שהיא עצמה לקחה על עצמה במסגרת הסכם פריז. זה עוד קין גדול שצרוב על מצחנו. רגע, הוא הולך לך. לא, לא, הוא בא, מביאים אותו אליי, זה... שלום. מה המצב? בסדר גמור. אני אלון גם. גם. אני רציתי לשאול... לבן שלי קוראים פלג, אשתי קוראים קרן, ואנחנו כל הזמן חושבים איפה לעזאזל אנחנו נחיה. יותר גלי חום, יותר הצפות, יותר זה... מה קורה? מה יהיה? באמת יהיה חם, ונצטרך למצוא דרכים להסתגל. ובקיץ נצא אפילו עוד פחות. אבל אני מאמין שאפשר לייצב את האקלים. זה רק עניין של הרצון פוליטי. קודם כל, לשים איזה משאבים. התוכנית החדשה של הממשלה פרסמו 100 צעדים למשבר האקלים. סך הכל זה בא מקום טוב. אין תחליף לשינויים בהרגלי הרגלים האישיים ולמדיניות. שבעצם מתיישרת עם אירופה. אז אתה אומר שחייב חוק אקלים.
חוק אקלים הוא חובה. עצרו הכל, עצרו הכל, עצרו הכל. סדר בבלגן. הבחור שאני מדבר איתו זה חבר הכנסת אלון טל. הוא מהקואליציה והוא לגמרי בעדה, וגם בעד להילחם במשבר האקלים. בגלל זה הוא רוצה חוק. החוק הזה פשוט נותן לממשלה כלים אפקטיביים כדי שנוכל לעשות שני דברים. אחד זה להסתגל לשינויי האקלים שכבר קיימים ורק הולכים ומחריפים, ודבר שני זה לצמצם את פליטות הפחמן של ישראל, כדי ששינויי האקלים האלה לא יהיו עוד יותר גרועים. החוק הזה הוא ממש ממש לטובת כל מי שחי פה. אני מאמין שתוך שנה, עוד שנתיים, אנחנו נהיה עם חוק אקלים ונראה סוף סוף התקדמות אמיתית. כי עד עכשיו יש לנו בעיקר דיבורים, וכפי שמבקר המדינה ציין ובצדק, אנחנו ראינו עלייה בפליטות גזי חממה ולא ירידה. אוקיי, זה לא מכיר עליך. לא, בסדר, שאלה, אני שמח שאתה אומר דברי אמת ולא זה, זה מה שצריך. כאילו, שיהיה לנו בהצלחה. אנחנו ממשיכים, אני אומר לך בכנות, חושבים איפה לגור. בין אם זה, בין אם לעבור לאלרום, שהוא הקיבוץ הכי גבוה בעולם, אגב. ככה הם מדגים את עצמם. זה מקום טוב. או מקומות קרים יותר. טוב, חברות וחברים, הגענו לסוף. תודה רבה למבקר המדינה שוב פעם על הדוח החשוב, נקרא, נלמד ונעשה. והכי חשוב, יום שישי, 9:30. אוי, תכלס, אני חייב ללכת להפגנה הזאת. ואולי אני, אולי אני אקח איתי גם את פלג? כמה מידע ליום אחד, אני כבר מבולבל. אם אנחנו עוברים, לאן אנחנו עוברים, וגם בתכלס, בלי קשר לאיפה אנחנו נחיה, להבין בכל זאת איך הופכים את החיים בישראל לטובים יותר. משבר האקלים, כמו כל משבר, הוא גם הזדמנות. יש כאלה שאומרים שבזכות הקפה המצלצלת שהוא נותן לנו, ואם נפעל מהר מספיק, איכות החיים שלנו יכולה אפילו להשתפר. בפרקים הבאים נבדוק ביחד איך עושים את זה. יאללה, תומר, תשחרר אותי. אשר כוכב, כוכב